היי, מה שלומך? אז אני אלין, אלין פימה, מנטורית להצלחה בירידה במשקל, ואני רוצה ללמד אותך משהו מאוד מאוד חשוב בנושא של ירידה במשקל. לא משנה כמה דיאטות תעשי, באיזשהו מקום המוח מקבל תשדורת שיש פה איזשהו סבל, יש פה איזשהו ויתור, יש פה איזשהו כאב, כי אני לא יכולה, כי אני כרגע מוגבלת, כי אני כרגע סובלת. והמוח שלנו מאוד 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 שואף לאזן את התחושה הפנימית, במיוחד את המערכת הרגשית. ומה שהוא יעשה עבורך יקרה, הוא יחפש את האיזון. אבל את יודעת איך הוא יעשה את זה? הוא יגרום לך להרגיש שאת ממש צריכה פיצוי, כי סבלת. אם המערכת הפנימית שלנו מזהה סבל, היא מהר מאוד צריכה פיצוי. אז יכול להיות שתחזיקי כמו שריר את התזונה שלך, יכול להיות שתרדי במשקל, אבל ביום שזה ישתחרר, אימאלה, זה ישתחרר לא טוב. תקשיבי, הייתי 50 קילו יותר, סבלתי מהפרעות אכילה כל חיי, שיבוד של 40 שנה אל האוכל, ולא הבנתי למה אני לא נהנית באורח חיים חדש. מה חסר לי? מה לא הבנתי? למה יש לי את הקושי הזה ואני חוזרת כל פעם לאותה נקודת התחלה? יקירתי, בואי לסדנת היכרות בשיטת חמשת הכוכבים. אני מבטיחה לך שתלמדי שם המון דברים מעניינים, אבל בעיקר תלמדי איך ליהנות מהדרך. זה ייתן לך כוח להתמיד, זה ייתן לך כוח והבנה למערכת הפנימית שאת לא סובלת, שזה כל כך משוחרר, זה כל כך חופשי, כי כל זמן שנלחמתי באוכל, עליתי את הכל בחזרה. עליתי 20 ועליתי 30 קילו וירדתי 50 ועוד פעם עליתי 20 ו-30. אימאלה, אימאלה, אני לא רוצה לדבר על כל המטען הרגשי שהיה שם. קוראים לי אלין פימה, ויש לי סדנת היכרות שקוראים לה סדנת היכרות בשיטת חמשת הכוכבים. היא עולה בסך הכל 99 שקלים למשך שבוע. בואי לשנות את החיים.